קרה לך פעם שהסתכלת על העסק שלך וחשבת לעצמך, פעם היה לי הרבה יותר כיף ומרגש בעסק שלי? אולי בהתחלה היה לך אש בעיניים, חלומות גדולים, אנרגיה של התחלות, אבל עם הזמן העסק הפך להיות עוד רשימה של משימות, עוד משהו שצריך לעשות כדי לשמור על הגלגלים שיהיו בתנועה, ופחות מקום של תשוקה והשראה. ואני רוצה להגיד לך משהו חשוב. זה טבעי. כשאנחנו מתעסקות באותו דבר יום אחרי יום, כשהאחריות על הכל נופלת עלינו, כשהשגרה דוחקת בנו, קל לשכוח למה בכלל התחלנו. ואז מגיעות התחושות האלה של אולי העסק שלי כבר לא מרגש אותי כמו פעם, למה אני עושה את זה בכלל? איך אני יכולה להחזיר את ההתלהבות כשאני כבר גם ככה עמוק בתוך השגרה? וזה בדיוק מה שנעשה בפרק הזה. אני רוצה לעזור לך להחזיר את התשוקה לעסק שלך, להזכיר לך למה התחלת, ואיך את יכולה להפוך את העסק שלך למקור של השראה גם בשבילך. כי עסק לא אמור להיות רק עוד משהו ברשימת המטלות שלך. עסק טוב הוא עסק שמרגש אותך, שנותן לך תחושה של סיפוק, שמזכיר לך בכל יום מחדש למה את כאן. ברוכה הבאה לפודקאסט בתנועה פיננסית. אני מיטל גביזון, רואת חשבון ומאמנת עסקית, ואני כאן כדי להזכיר לך. העסק שלך לא אמור להיות רק דרך להכניס כסף. הוא אמור להיות משהו שאת קמה אליו כל בוקר עם תשוקה, עם חשק, עם מוטיבציה, עם תחושה של שליחות. אבל מה קורה כשהשגרה משתלטת, כשהעומס גדל וכשהעסק כבר לא מרגש כמו פעם? בדיוק על זה נדבר היום. איך למצוא מחדש את ההשראה בתוך השגרה. איך לחזור ללמה שלך. ואיך לגרום לעסק שלך להיות משהו שאת גאה בו בכל יום מחדש. אז אם את מרגישה שהעסק שלך קצת איבד מהברק שלו, הפרק הזה בדיוק בשבילך. בואי נודה בזה רגע. לא כל יום בעסק הוא יום מרגש. לא בכל בוקר את קמה עם אנרגיות שיא ורצה לנהל את העסק שלך עם התלהבות מתפרצת. וכמו שאמרתי קודם, זה לגמרי טבעי. אבל מה קורה כשהתחושה הזאת נמשכת? כשהעסק שלך, שפעם היה הדבר הכי מרגש בעולם, פתאום מרגיש כבד. כשהמשימות היומיומיות הופכות לרשימה אינסופית של אני חייבת לעשות. וכבר לא נשאר מקום ליצירתיות, להתרגשות, לתחושה של משמעות. אם את מזדהה עם זה, זה סימן שכדאי לעצור רגע ולבדוק מה השתנה. כי תשוקה לעסק זה לא משהו שנעלם פתאום ביום אחד. זה משהו שנשחק לאט לאט, בלי ששמים לב, עד שיום אחד את תופסת את עצמך ואת שואלת, רגע, אבל איפה כל ההתרגשות כמו שהייתה לי בהתחלה? אז בואי נבין מה יכול לגרום לזה לקרות, ואיך את יכולה לזהות את זה בזמן. כשהעסק הופך לאוטומט, השחיקה היא בלתי נמנעת. כשאנחנו מתחילות עסק, יש לנו את ההתלהבות של ההתחלה. הכל חדש, יש לנו 1000 רעיונות בראש. את מרגישה שאת יוצרת משהו משלך, וכל יום מביא איתו אנרגיה חדשה. אבל אחרי תקופה, השגרה מתחילה להגיע. יש לקוחות, יש משימות, יש שירותים ומוצרים שכבר רצים, ואת עסוקה בלהפעיל את העסק במקום להתרגש ממנו. וזה לא אומר שהעסק שלך לא מצליח. זה פשוט אומר שהתרגלת אליו. שהוא הפך להיות עבודה ולא רק חלום. בהתחלה, כשפתחת את העסק, הייתה לך סיבה. הייתה לך תשוקה. משהו בער בך. משהו גרם לך להגיד, אני הולכת על זה. זה מה שאני רוצה לעשות בעולם. אבל עם הזמן, בין כל הניירת, הלקוחות, האתגרים והמשימות, קל לשכוח את הלמה הזה. את בעצם נכנסת למוד של ביצוע, ופחות עוצרת לשאול את עצמך אם את עדיין במקום שרצית להיות בו. גם ההשוואה לאחרים מחלישה אותך בלי שתשימי לב. את רואה בעלות עסקים אחרות שנראות כאילו שהן טסות קדימה. הן נראות בטוחות בעצמן, הן משיקות מוצרים חדשים כל הזמן, הן כותבות תוכן בכלילות. נראה שהכל זורם להן. ואת, במקום להרגיש טוב עם מה שאת עושה, את מתחילה לחשוב, למה אצלי זה לא ככה?
איך הן כל הזמן מתקדמות ואני מרגישה תקועה? העניין הוא שמה שאת רואה מבחוץ זה לא תמיד המציאות האמיתית. כל בעלת עסק עוברת עליות וירידות. כולן מתמודדות עם רגעים של קושי, עם רגעים של ספק, של תקיעות. אבל ברגע שאנחנו עסוקות בלהשוות את עצמנו לאחרים, אנחנו מפסיקות להעריך את הדרך שלנו. וזה אחד הדברים הכי מתישים ומייאשים בעסק. אז במקום להשוות את עצמך, אני רוצה שתשאלי, מה אני כן אוהבת בעסק שלי? מה הצלחתי לייצר עד עכשיו? איך אני יכולה לצמוח בקצב שלי בלי להסתכל לצדדים? אז הבנו מה יכול לגרום לזה לקרות, ואיך את יכולה לזהות את זה בזמן, ועכשיו אני רוצה שנדבר איך את יכולה להחזיר את התחושה שהעסק זה המקום שאת הכי אוהבת להיות בו. משהו שאת גאה בו ומתרגשת ממנו גם אחרי שנים של עשייה. ואני רוצה לתת לך כמה דרכים שיכולות לעזור לך למצוא מחדש את התשוקה בעסק שלך. הדרך הראשונה, תזכירי לעצמך את הלמה שלך בכל יום. את יודעת מה קורה לנו עם הזמן? אנחנו שוכחות למה בכלל התחלנו. בהתחלה, כשהקמת את העסק, היה לך חזון. ידעת בדיוק למה את עושה את זה. למה זה חשוב לך. איך זה אמור לשנות לך ולאחרים את החיים. אבל אז נכנסה השגרה. המשימות הצטברו. ויש 1000 דברים שצריך לטפל בהם. ופתאום הלמה הזה קצת הולך לאיבוד. אז אני רוצה שתעצרי רגע. ותחזירי אותו לתמונה. תכתבי משפט אחד שמסכם למה העסק שלך חשוב לך. ואני רוצה שתתלי אותו מולך, ליד שולחן העבודה שלך, על המקרר, בפתק בטלפון. אני רוצה שתזכירי לעצמך וללקוחות שלך למה את עושה את מה שאת עושה. כשאת מחוברת שוב לסיבה האמיתית שלך, את מרגישה יותר אנרגיה, יותר מוטיבציה, יותר חיבור למה שאת עושה. זה לא הופך את העסק למושלם, אבל זה מחזיר את המשמעות לעשייה שלך, וזה מאוד מאוד חשוב. הדבר השני שאת יכולה לעשות, תשלבי יותר מהדברים שאת באמת אוהבת בעסק שלך. לא כל חלק בעסק שאנחנו עושים הוא כיף. יש דברים שהם יותר מתישים, יש חלקים טכניים שצריך לעשות, ויש משימות שאנחנו פשוט לא נהנות מהן. אבל בתוך כל זה, יש גם דברים שאת אוהבת. יש דברים שמלהיבים אותך, שבשבילם בכלל התחלת את העסק הזה. אז אני רוצה שתשאלי את עצמך, כמה מקום יש לדבר הזה היום? אם למשל את אוהבת ליצור, האם את באמת נותנת לעצמך מקום וזמן ליצירה? אם את נהנית לעבוד עם אנשים, האם את מספיק במגע עם לקוחות ועם הקהילה שלך? אם את פורחת כשאת מפתחת רעיונות חדשים, האם את משאירה לעצמך מקום וזמן לחשוב קדימה? זה לא יקרה מעצמו. תכניסי ביומן שעה קבועה בשבוע לדברים שמרגשים אותך. כי כשיש לך משהו בעסק שאת מחכה לו, משהו שאת נהנית ממנו באמת, כל העסק שלך מרגיש אחרת. הדרך השלישית שאני מציעה לך, היא לחגוג את ההצלחות שלך. כן, גם את ההצלחות הקטנות. וזה משהו שאנחנו, בעלות עסקים, בדרך כלל ממש גרועות בו. אנחנו כל הזמן עסוקות במה עוד צריך לעשות, ובקושי עוצרות להסתכל על מה כבר השגנו. וזה מתיש, זה שוחק, וזה גורם לך להרגיש כאילו שאת לא באמת מתקדמת. גם אם את עושה צעדים ענקיים. אז בואי נשנה את זה. אני רוצה שבכל סוף שבוע תכתבי לעצמך 3 הצלחות קטנות מהשבוע האחרון. זה יכול להיות אפילו דברים שנראים קטנים, אבל הם משמעותיים. כתבת פוסט שמישהו שיתף אותו? קיבלת מחמאה מלקוחה? עשית משהו שדחית כבר הרבה זמן? כל דבר נחשב. ברגע שאת מתחילה להסתכל על ההתקדמות שלך, במקום רק על עוד מה נשאר לי לעשות, את תרגישי הרבה יותר טוב עם העסק שלך, אבל בעיקר את תרגישי הרבה יותר טוב עם עצמך. הדרך הרביעית שאני מציעה לך לעשות כדי להחזיר את ההרגשה של התשוקה והחשק והריגוש, תכניסי לעסק משהו חדש ומרגש.
לפעמים כל מה שאנחנו צריכות זה משב רוח רענן. אם העסק שלך מרגיש שגרתי מדי, אם את מרגישה שאת עושה את אותו דבר כבר הרבה זמן, אולי הגיע הזמן לרענן קצת. זה יכול להיות שירות חדש שאת רוצה להשיק, אולי שיתוף פעולה עם מישהי שאת מעריכה, או אולי אפילו שינוי קטן במיתוג, בתוכן שאת יוצרת, במשהו שיאתגר אותך, שיכניס לך אנרגיה חדשה. כשאת עושה משהו קצת אחר, קצת חדש, קצת מרגש, זה מדליק מחדש את התשוקה שלך בעסק. אז תשאלי את עצמך, איזה שינוי קטן אני יכולה לעשות עכשיו כדי להרגיש את השינוי המרענן הזה? והדרך החמישית, תהיי השראה לאחרים. זה יחזיר לך את האנרגיה. אני יודעת שאת עסוקה בלתת ערך ללקוחות שלך, לנהל את העסק, לדאוג שכל דבר יתפקד כמו שצריך. אבל יש משהו עוצמתי שקורה כשאת משתפת את הדרך שלך, כשאת משתפת את התובנות שלך, את החוויות שלך. כשאת נותנת לאחרים השראה, זה מחזיר לך השראה. כשאת מדברת על העסק שלך מתוך מקום אמיתי, האנרגיה חוזרת אלייך. אז אני רוצה לאתגר אותך. תשתפי משהו אישי יותר ברשתות החברתיות. דברי בסטורי על משהו שמלהיב אותך בעסק שלך. תשתפי תובנה שהגעת אליה. תשתפי רגע של צמיחה. או אפילו אתגר שאת מתמודדת איתו. ואת תראי איך פתאום זה מרגיש לך אחרת. איך אנשים שמגיבים לך יחזירו לך את האנרגיה. וכמה סיפוק זה ייתן לך לדעת שאת לא רק מנהלת עסק, את מייצרת השפעה. אז אלה היו 5 דרכים שיעזרו לך להחזיר את ההתרגשות ואת התשוקה לעסק שלך. אז דיברנו על זה שאנחנו לאט לאט מאבדות את ההתרגשות בעסק ולמה זה קורה. דיברנו על איך להחזיר את אותה התרגשות לעסק שלנו. אבל איך אנחנו גורמים להתרגשות הזו להחזיק לאורך זמן? כי זה קל להתרגש ממשהו חדש. זה קל להיזכר פתאום בלמה שלך. אבל איך אנחנו יכולות להפוך את זה לחלק מהשגרה שלנו? אני רוצה להציע לך דרך פשוטה ופרקטית. משהו שאני קוראת לו ריטואל השראה אישי בעסק. בעצם זה אומר ליצור לעצמך הרגלים קבועים, קטנים, שמזכירים לך למה את פה. גם כשאת בעומס, גם כשהיום לחוץ, גם כשהשגרה משתלטת. איך עושים את זה? אני רוצה לתת לך כמה דוגמאות שאולי ייתנו לך השראה, מה את יכולה לעשות באופן קבוע, כדי שהעסק שלך לא יהפוך לרק משימות, אלא גם למשהו שממלא אותך. דוגמה ראשונה, את יכולה להתחיל כל שבוע עם כתיבה של המטרה העסקית שלך. קחי דקה ביום ראשון בבוקר, או מתי שנוח לך, ותכתבי לעצמך, מה אני רוצה להשיג השבוע? מה הולך להיות הפוקוס שלי השבוע? זה יכול להיות יעד כלכלי. זה יכול להיות התחייבות להיות יותר יצירתית. זה יכול להיות אפילו משהו שקשור לאיך את מנהלת את האנרגיה שלך בעסק. עצם זה שאת מנסחת את זה, זה כבר משנה את כל הגישה שלך לשבוע הקרוב. דוגמה נוספת, את יכולה לשים מוזיקה שמעלה לך את האנרגיה תוך כדי עבודה. זה באמת יכול לשנות לך את כל התחושה, וכשאת עושה את זה באופן קבוע, זה משמר את התחושה הזו של ההתרגשות וההנאה והכיף. דוגמה נוספת, את יכולה לקבוע יום השראה קבוע בעסק שלך. תני לעצמך יום בשבוע, או אפילו כמה שעות קבועות בחודש, שבהן את לא רק מתעסקת בניהול העסק, אלא גם ביצירה, בהתפתחות, בהשראה. זה יכול להיות יום שבו את כותבת תוכן, מפתחת מוצר חדש, לומדת משהו חדש, יוצרת משהו שדחית מלא זמן. העיקר שיהיה לך זמן לחשוב קדימה, זמן ליהנות מהעשייה שלך. הגענו לסיום של הפרק מעורר ההשראה הזה. ואם את מרגישה שהעסק שלך קצת איבד את הברק שלו, שהשגרה שוחקת אותך, זה לא סימן שמשהו לא בסדר בעסק שלך. זה סימן שאת צריכה לעצור רגע ולשאול את עצמך איך את יכולה להכניס יותר השראה, יותר תשוקה ויותר משמעות למה שאת עושה. דיברנו בפרק הזה על איך להחזיר את ההתרגשות מהעסק ואיך לשמור עליה לאורך זמן. והדבר הכי חשוב הוא שתיקחי לפחות צעד אחד מכל מה שנתתי פה ותיישמי אותו.
תבחרי צעד אחד קטן מהפרק הזה ותתחילי לבצע אותו כבר היום. זה יכול להיות להתחיל ריטואל השראה קטן. זה יכול להיות לקחת כמה דקות לחשוב מחדש על הלמה שלך. זה יכול להיות כל דבר שמחזיר לך את החיבור לעסק. אם הפרק הזה עשה לך טוב, אם קיבלת ממנו רעיון אחד קטן שיכול לשנות לך את התחושה בעסק, אני ממש אשמח שתשתפי גם את הפרק הזה עם עוד בעלות עסקים שאת חושבת שזה יכול לעזור להן. כי לכולנו מגיע לזכור למה אנחנו כאן וליהנות מהעסק שלנו. אני מזמינה אותך להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלי, צומחות קדימה עם מיטל גביזון, לקבל עוד השראה ותובנות לניהול העסק שלך, והקישור נמצא בתיאור של הפרק. אנחנו נשתמע בפרק הבא, ועד אז אני אשמח לשמוע ממך איזה צעד קטן את הולכת לעשות כבר היום, כדי להפוך את העסק שלך למקור השראה עבורך ועבור הלקוחות שלך.